אתם יודעים מה הידע שעולה הכי הרבה כסף? זה ידע שקיבלתם בחינם. זה אותם טיפים שאתם מבקשים לדעת, אבל רק תסביר לי איך אני מגיע ללקוחות, אבל רק תסביר לי איך אני מקריין את זה ככה או ככה. אנשים מחפשים טיפים, אנשים מחפשים קצר את הדרך, חושבים שיש איזה נוסחת קסם, שאם אני אגיד להם שהם יעשו ככה או שהם יעשו ככה, ישר דברים יסתדרו להם. אבל לצערי זה לא עובד ככה. קריין זה מקצוע רציני, ואם מתאים לכם להבין מה הדרך שאתה תצטרכו לעשות כדי לקחת את הקול הרדיופוני שלכם ולהתחיל להרוויח ממנו כסף בתור קריינים מקצועיים, אתם מוזמנים ללחוץ עכשיו, כאן למטה, ולהבטיח את מקומכם בערב VIP מיוחד, מצומצם מאוד, רק ל-25 אנשים, במתחם האולפנים שלנו בראשון לציון, ובערב הזה אני הולך לחשוף בפניכם את כל הידע והשיטות שיאפשרו לכם להבין מה הדרך שאתם צריכים לעשות בשביל לקחת קול יפה ולהפוך אותו למקצוע, להתחיל לקריין דברים בכסף, להתחיל להגיש פודקאסטים, אולי לעבוד ברדיו. לחצו עכשיו כאן למטה, זה כולה עולה לכם 47 שקלים. המון, נכון? אתם יכולים לעמוד בזה? אני מאמין שכן.